צלחתי פירוש, יש אנשים אומרים, אתה מוכל לי? כן. הוא אפילו לא יודע מה זה מוכל. אתה יודע מה זה מוכל? מוכל פירושו של דבר שזה נמחק לך מהממורי, זה נקי, הראש נקי, אין לך שום עניין עם האדם, אתה אוהב אותו כמו פעם. אתם מבינים מה זה נקרא לסלוח? איננו מבינים מהי סליחה. רבותיי, בחירה פירושו של דבר שאני מסוגל לראות בדיוק את העומד והניצב לפניי, בלי שום טעויות. ברגע שיש לי נגיעה שחוסמת אותי, אני לא רואה, אתה לא בוחר אח שלי. אנשים אומרים לך, תשמע, חיים שלי ביד שלי, תגיד לי מה לעשות, אני בחרתי בדרך, אתה לא בחרת בדרך, אתה בחרת של דרך. אתה הבנת את זה? אתה חרטטן. אתה פעם לא בחרת, אתה בחרת. זה קשקוש. כי אתה פעם לא חושב. אם היה לך שתי שניות למחשבה, הכל היה מתפך. איפה זה קורה? שימו לב, אנחנו חושבים פה עכשיו שיעור. פתאום כולם חושבים פה. רבותיי, אם אנחנו היינו ניגשים מהשנייה הזאת לחיים, אתה רואה פה כל אחד הולך אדמור ברחוב. כל אחד פה יוצא אדמור. אתה רואה אותו גלגל של וספה על הראש? יאללה. איפה הבעיה מתחילה? יוצאים החוצה. למה כשיוצאים החוצה נגמר לך כל הרשמים של השיעור? אתה יודע למה? חזרו כל הדמיונות. חזרו הדמיונות. חזרו כל הלכלוכים על השמשה. אתה פתאום לא רואה עוד פעם טוב. עד השיעור הבא. בשיעור הבא עוד פעם, משלחה והיא חוזרת. שיש הפרעות בריאות, רבותיי, אל תתלונן על הנהג למה הוא עשה תאונה, כי הוא לא ראה. תתלונן על הנהג ותיתן לו עונש למה הוא לא ניקה את השמשה. למה אין לך וישרים? למה אין לך מים בשפריצרים? יש אנשים, רבותיי, נוסעים במכוניות, השמשה שלהם מלוכה, אתה לא יודע איך הם נוהגים. אני בסדר, אני רואה, אתה יודע איזה נהג אני? אח שלי, אם שותים, לא נוהגים. אתה פשוט חולה נפש. הריאות צריכה להיות ברורה. אחים יקרים, אנשים אומרים לי, אני בחרתי, אתה לא בחרת, אתה בחרת, אתה משקר את עצמך. בחירה, פירושו של דבר, ראיתי את שתי הכיוונים, הבנתי, עכשיו אני בוחר. אתה מסונבר? אתה נגוע? יש לך עניין בצד ההוא? זה לא בחירה. זה יסוד לחיים, תדעו לכם.